ניצל פרודקשנס. מה קורה? כולם כאן שניצל פרודקשנס, ואני אבגני, וזה סקיירים. וכפי שאתם יכולים לראות, המחשב החדש שלי הגיע. הגרפיקה עלתה בהרבה, כך שיהיה לנו יותר כיף לשחק. אז אם אני זוכר, עצרנו לפני העלייה לזקנים למעלה. אז בואו נלך לה. יש לנו המון מה לעלות, יש 7,000 מדרגות. שזה לא קצת. בואו נזכר קצת איזה דברים יש לנו, מה אין לנו. כי אני יחסית שכחתי, בגלל שמזמן לא שיחקתי ומזמן לא צילמתי. כך שאני רוצה ממש להיזכר. אז כן, הודעה קצרה ביום ראשון הזה, כאילו שהולך להיות השבוע, אנחנו נעשה את הלייבסטרים כפי שנבחר בסקר באתר, ואחר כך נעשה גם את הגיבאווי שהבטחנו, כך שיש למה לצפות. אז תחכו, יום ראשון. הגיבאווי נראה לי יהיה לגבי גיריס מוד וגם ככה הלייבסטרים, שזה מה שיש. אוקיי, עלייה ל-7,000 מדרגות, יש פה המון חיות. לידיה. לידיה. הנה את. בואי יותר מהר, עצלנית. לא יודעת לעלות. היא לא כמו גבר שמטפס על מדרגות. Keep an eye out for wolves if you're headed up the path to High Hrothgar. אוקיי, תודה על הטיפ. אנחנו הולכים דרומה. ההר הזה ממש גבוה, זה מה שאני לא סובל בחלק של המשחק, לטפס על ההר הזה. זה החלק הכי מעצבן. בום! ביטה ביטה! מת! אותו מת! אותו מת! עכשיו יש את המבצעים של כריסמס בסטים, וכאילו ממש התחרפנתי, כמה דברים קניתי לעצמי. ממש מבצעים מדהימים, 75% הנחה כמעט על כל דבר, שזה וואו. שהיו מבצעים כאלה כל יום. מי שמעוניין, גיריס מוד עכשיו ב$2.50, זול רצח, אז תנצלו את הזמן. כי הגרפיקה נראית הרבה יותר טוב על אולטרה, אני יכול להגיד לכם. זה עדיף מלשחק על היי. הצל של כל דבר השתפר, ממש, תראו איזה יופי, תראו. אני פשוט מהמום. מי שמעוניין, המחשב שלי זה קורא 5, עם ATI-HD 6770. שזה עדיף ממה שהיה לי מקודם, כן, Core to Duo ו-HD 5670. קפצתי ב-1100 מספר בכרטיס מסך. אני מת על המחשב החדש, ממש כיף איתו. אוקיי, יש לנו עוד המון מה ללכת, המון. אוקיי, שיהיה. All right then. אוקיי, all right. וואי, זה יופי. אוקיי, אם אני זוכר פה רגע, מה הכפתור אצלי על סייף? קונטרולס בכלל. מה אצלי על קוויק סייב?
חשבתי. קוויק סייב F5, אוקיי. יותר ביטחון, פשוט זוכר את המקום המעצבן הזה. לידיה? בואי. שלום. הלו. לא הספקתי. יש לנו את השמירה שלנו. אף פעם לא סבלתי את הטרול הזה, ממש ממש לא סבלתי אותו. עברנו לשמור, יפי, מעולה. וואי, איזה איטית, אין את ה... נגיד ככה, אין את היכולת לרוץ ככה על הרים. היא פשוט איטית, נעצרת איפה שהיא רוצה, כאילו ממש בחורה. לא מבין למה היא הפכה ללוחמת. לקפוץ פה זה ממש כיף. בוינג, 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 אני צפרדע עם קרניים על הראש. בוינג, בוינג, בוינג. ושוב שכחתי את הטיימר, אני לא יודע כמה זמן אני אצלם. לא נורא. לפי החוש כרגיל, נכון? מתי שירגיש נכון, נעצור. אני צפרדע עם קרניים, תיזהרו ממני, אני תוקפת. אני תוקפת. איך הזקנים יכולים לגור שם למעלה? ורון עם הקולות שלו. מה קורה? מצלמים קצת סקיירים, אתה יודע. ויש לי תקיעות נוראיות, לא יודע למה. אוקיי, אז בהצלחה, אני על השטיק. לא, אתה יכול לשאול. אוקיי. יש לי תקיעות בגלל שגם שרת דלוק, חוץ משחק את מיינקראפט, וגם בגלל שאני מצלם ומשחק. או, רון, הגענו לזקנים האלה על ההר למעלה. על ההר הגדול? על ההר הגדול למעלה לזקנים. High Roof Discovered. לידיה, הזקנה הזאת מאחורה אחריי, היא בקושי חפשת. החבר'ה, תשכחו להיכנס לאתר שלנו להצביע מתי אתם רוצים את ה... לייבסטרים? ועל איזה משחק גם? הרוב הצביעו ביום ראשון, כך שנראה לי שזה הולך להיות יום ראשון. אוקיי, אז יהיה ביום ראשון מ-4 עד 6. סבבה.
Oh, כן. Dragonborn appears at this moment in the turning of the age. אגב, עדכון קצר, ראינו באינטרנט איפשהו שיש סקיירים מולטיפלייר, הורדנו את זה, ולפי מה שאני רואה זה הולך להיות משהו טוב, אבל בינתיים זה סתם אלפא, גרוע מאוד, עם מלא באגים, כך שתצפו לזה, וגם שנצלם על הקו-אופ של סקיירים. חכה שנייה, אני עכשיו צריך לדבר על הסקינים האלה. I am Master Angir. I speak for the Greybeards. Now, tell me, Dragonborn. Why have you come why here? Why have you come here? Who are you? What is this place? I want to find out what it means to be Dragonborn. I'm answering your summons, Master. We are honored to welcome a Dragonborn to High Hrothgar. We will do our best to teach you how to use your gift in fulfillment of your destiny. אני לא יכול לצלם פלי קלאט, מאמין. That is for you to discover. We can show you להכניס את הקי שקיבלתי, זה אמר לי קי בנד. מה, זהו, אז זה עובד יותר דרך? You have the inborn gift. But do you have the discipline and temperament to follow? אז עומדים עכשיו ללמד אותי להשתמש בכוחות שלי. That remains to be seen. Without training, איזה כיף זה לשחק על אולטרה ולצלם על אולטרה. אולטרה? כן, יבגני, אתה כבר עם המחשב החדש שלך? הסברתי להם. מצוין. כמו שאתה רואה, יבגני יצלם טיפה יותר בגלל שהוא יכול. All shouts are made up of three words. יש סיכוי שאני אצלם טיפה על קובלט, כי קניתי אותו. אז אתם יודעים להביא לכם כמה דברים מהאלפא. אוקיי, חכה שנייה, הם unlock its meaning through constant practice in order to use it in a shout. Well, that is how the rest of us learn shouts. As Dragonborn, you can absorb a slain dragon's life force and knowledge directly. As part of your initiation, Master Einarth will allow you to tap into his understanding of Rome. אגב, עוד משהו שאולי יעזור לכם, בסטים עכשיו יש איבנט של קריסמס. כן, גם על זה דיברתי עד הראשון. אהה, יש הנחות מטורפות. דיברת על הרבה דברים, הנחות מטורפות, והספרת להם גם על האיבנט, כך שבינתיים זכיתי רק בפחם, אבל אני מקווה לזכות בעוד משהו עד סוף האיבנט. החבר'ה גם תקנו את ההמבל בנדל לפני שהוא נגמר. זה אוסף של 8-9 משחקי אינדי טובים, ואתם בוחרים כמה לשלם עליהם, אז תקנו את זה. אני אתן את הקישור בדסקריפשן, כי זה די שווה את זה. אתם יכולים לשלם על זה כמה שאתם רוצים, אתם יכולים דולר, 5 דולר, חצי סנט, כמו שאתם רוצים. דרך אגב, תבדוק עם השותפים שלנו אלו דאטר. זה שותפים? כן. עכשיו נבדוק. שידור חי. וכן, השותפים שלנו העלו את האתר חזרה. אז אם מי שלא יודע על מה אני בכלל מדברים, יש אתר שנקרא Game for Key, שזה בעצם אתר שמוכר CD-Kids במאוד זול, CD-Kids לסטים. אז הם העלו את האתר שלהם בחזרה, אנחנו רוצים לחשוף אותם לעולם, והם חושפים אותנו לעולם, זה ככה שותפות כזאת. בקיצור, תיכנסו, תראו את המחירים, בדיוק אם אתם מעוניינים במשהו. אוקיי,
אוקיי. זקנצ'יק, בוא איתי. לך, לך יותר מהר, זקן, לך. עד שהם הולכים, יואו, אני לא סובל את ה-NPCs, עד שהם הולכים עושים פה משהו. ה-NPCs, כן. אגב, אתה יודע ש... יש פה תפקידים שכל אחד עושה משהו בשעות מסוימות? מה? נגיד לאנשים יש לוח זמנים פה, ל-NPCs, ואז נגיד אם אתה רואה מישהו עובד על כלים, כאילו שמכין חרבות, אתה תראה אותו באותה שעה בדיוק, שהוא מכין חרבות. NPCs משנים מקומות, כאילו... מה אתה? אני נגיע לזה. כן, אני לומד. צעקה חדשה. שזה הספרינט הזה נראה לי. הרגת כבר את הדרקון הראשון, או שלא הגעת איתם לה? אז זה מזמן, כאילו הרגת את הדרקון ועכשיו אני עם הזקנים. החבר'ה, אלה שבוכים שגיריז מאוד יקר, 10 דולר עכשיו הוא ל-$2.5, רוצו לקנות. יכול להיות שנעשה אי פעם איבנט. האמת היא שבכל יש שבקרוב אפילו נעשה איבנט. שניתן את ה-IP של הסרבר שלנו, כולם ייכנסו ונשתגע שם. נעשה משהו כזה מתישהו, כן. לכל הצוות יש גיריז מאוד, זה משחק משותף שם. גם לכל הצוות יש סנקטום, לא התקלנו אותם על זה. כל הצוות יש את המשחק סנקטום, כך שאם תרצו לראות על זה, בתגובות. Shouts in a wind. Use your whirlwind sprint to pass through before it closes. Quick mastery of a new thum is astonishing. I'd heard the stories of the abilities of Dragonborn, but to see it for myself? I thought it was easy for everyone. No, indeed not. But beware that your skill does not outstrip your wisdom. You are now ready for your last trial. Retrieve the horn of Jürgen Windcaller, our founder, from his tomb. In the ancient fane of Ostengraf. Remain true to the way of the voice, and you will return. אוקיי, חבר'ה, אז זה היה סוג של חזרה למשחק קצרה. לא סובל את פראפס, הוא גורם לתקיעות. קיצר, זה היה חזרה קצרה למשחק. סיימנו פשוט את המשימה שהתחלנו ולא סיימנו. זה היה גם עדכון קצר, כך ש... טוב, ניפגש כבר בפרק הבא, נראה לי אחרי האיבנט, אז יאללה ביי.